אהיה להחרקות זוגות, ירון מליחי, בין בשמאל בת בימין, שמאל, ימין, שמאל, פנים אל פנים, שמאל לשמאל יד, מחליפים מקום, שלושה צעדים, שהיה בסוף, חזרה נפרדים, כשהבת פנים החוצה, הבן פנים למרכז, נעלה נעלה בת בימין בין בשמאל, חוזרים פנים אל פנים, הצידה לאחור, הצידה לפנים, משקל, משקל עלייה. ממשיכים לחלק הבא, הבן בימין, הבת בשמאל. סיבוב מלא, שיוף של רגל חיצונית, נפרדים, הצידה לאחור, הצידה לפנים, דרוך שייף, חזרה בסיבוב אחד אל השני, ממשיכים הלאה, השקת ידיים, בן בשמאל, בת בימין, השקת ידיים, אחת, שתיים ופתיחה. הבת עוברת לצד השני, אחת, שתיים, שלוש, ארבע, חוזרים חזרה, שהפעם גם הבן מסתובב, חזרה שתיים, שלוש, מסיימים במשקל, משקל, בסיבוב נגד כיוון ההתקדמות, בשלושה צעדים, שהיה, ממשיכים לחלק הבא, לסיום אחר, כמעט סיום הריקוד. הבן בשמאל, עלייה, סיכול חילוף פנים אל פנים, ועכשיו גב אל גב, עצירה ומשקל. משקל, משקל, פונים נגד כיוון ההתקדמות, צעדה תימנית וציר, שהיה, הולכים לאחור, שלושה צעדים, עצור, תימנית החלפת מקום, שבסיום נשארים קרוב למשקל, משקל. כל החלק הזה מתבצע לצד שני אותו דבר, עלייה, סיכול חילוף, גב אל גב, משקל, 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 הצידה לאחור, הצידה לפנים, צעדה תימנית הולכים לאחור, שתיים, ארבע, צעדה תימנית החלף מקום, משקל, מסיימים את הריקוד, סיבוב של הבת, הבן מלווה אותה, חזור שתיים, שלוש, וכל הריקוד מתחיל בצ'אצ'ה, מההתחלה להתחלת הריקוד. כשבסיום הריקוד, מסיימים את הריקוד, והבת מסתובבת ימינה, כמו מקודם, ימינה, עוד פעם אחת סיבוב, ועוד סיבוב, וחיבוק ושהייה. אהיה לך, בבקשה. תחת עץ התאנה, מה את מחפשת? שאת יושבת שם תמימה, נראית לי מיואשת. עברת את גבול לאהבה, נשמעת מטורפת. אחרי הכל מהאכזבה הזאת, תרצי ללכת. הוכיח הגלל עכשיו, אחזיר אותך לתלם. ואני אהיה לך העולם, אני אוביל לדרך, תנסי חגי יגיע הזמן, אהיה לך אז למלך. תופסת שוב חצי פינה, מה עוד מבקשת? שורדת את במלחמה, איתו את מתעקשת. ראשך מלא בדאגה ופוחדת לסגת, וכשתבוא להשערה הזאת תרצי ללכת. הוכיח הגלל עכשיו, אחזיר אותך.